בוקר טוב למי שעובד מסביב לשעון בלהביא את הפרשנות הפוליטית והמידע הפוליטית והסקופים הפוליטיים הכי טובים לדעתי בעיתונות בישראל, אדם שבכל שבוע מצליח לייצר כותרת בגלל רעיונות שהוא משיג, יעקב ברדוגו שלנו. ברדוגו, בוקר טוב יקירי. בוקר אור שי, תודה. עם מה נפתח? עם מלחמת האחים או עם התוכנית הכלכלית? מה אתה רוצה? אתה מחליט. בוא נדבר קצת על תוכנית הכלכלית ונסיים, נקנח בסוף במלחמת האחים, אני אומר את זה כמובן באירוניה, שמבשלים לנו פה. תראה, בתוכנית הכלכלית זה, איך אומרים, זה צעד ראשון, הרי לא תוכנית כלכלית. תוכנית כלכלית שלמה תבוא לפי דעתי בעוד חודשיים, שלושה, כשיגישו את תקציב המדינה ושישימו שם את חוק ההסדרים, ובחוק ההסדרים אתה תקבל את כל התוכנית הכלכלית. אבל אין ספק שאם אתה רוצה לעצור אינפלציה, אתה צריך מה שנקרא להתחיל במחוללים שלה. וכשאתה נוגע במחוללים שלה, גם אם אתה נוגע בהם לא במעט האחוזים, בוא לא נשכח, הממשלה הקודמת העלתה פה מיסים, הציפה פה אינפלציה ברמה מאוד גבוהה. גם אם אתה מתחיל עכשיו עם ארבעת המחוללים, ארנונה, חשמל, מים ודלק, אתה נותן איזה קרב בלימה, בנוסף להעלאות הריבית של הנגיד, אתה נותן קרב בלימה כדי לעצור את האינפלציה. וזה בעצם המשחק. להגיד לך שזה כמו הייתה תוכנית כלכלית? לא. אבל לצד, לצד לא קטן בדרך הכלכלית שהממשלה הזו מצננת, זה בהחלט צד ראוי, מבורך, וגם ניסיון לקיים הבטחת בחירות ראשונה, נילחם ביוקר המחיה ברגע הראשון שניכנס למשרד. ברור, ואפשר להקל ראש ולהגיד, מורידים 10 אגורות ממחיר הדלק. כמה אתם מורידים 10 אגורות? 10 אגורות אחרי עליות כל המחירים שעלו פה בתקופה האחרונה. אומרים, מעלים את החשמל רק ב-2.2 או משהו כזה במקום 8.5, זה קודם כל חסכת את ה-6% שאתה לא מעלה. יש פה סדרה שלמה של פעולות, אבל יותר מזה, זה בדיוק כמו שאתה אומר, זה הצהרת כוונות, באנו לקיים את הבטחות הבחירות שלנו, ומי שחושב שאפשר לעשות הכל בבת אחת, אז הוא טועה טעות גדולה. אין ספק שפקידי האוצר יותר שמחים עכשיו מאשר, נגיד, הפופוליזם הרגיל שאומר, יאללה, לחתור, לשבור. אני בדרך כלל לא בעד פקידי האוצר. אין ספק שפקידי האוצר ריסנו את הפעולה שנעשתה אתמול. הם ריסנו את סמוטריץ', איך נגדיר את זה, בית נתניהו, הגרושניקים של האוצר שמרו על הגרושים שם. כל זמן שהפעולות האלה ימשיכו, אנחנו נתמוך בזה, אבל אם הגרושניקים השתלטו על בצלאל סמוטריץ', אז אנחנו נהיה בתקלה אחרת. תגיד לי, תגיד ברדוגו, מי באמת מנהל את האירוע הכלכלי? נתניהו או סמוטריץ'? תן לנו באמת את המחורי הקלעים של האירוע הזה. נכון לעכשיו, מי שמנהל את האירוע בגדול מלמעלה, הוא יותר סמוטריץ' מאשר נתניהו. אין ספק שכרגע נתניהו נותן את קריאת הכיוון, נתניהו נותן את הדרך שבה הוא רוצה להסתכל איך הוא רוצה שהמערכת הזו תיראה, מלחמה ביוקר המחיה. כיוון שראיתי אתמול את מסיבת העיתונאים וראיתי את מה שאומר בצלאל סמוטריץ', זו תוכנית סמוטריץ' אתמול. אתמול ניתן את הקרדיט לטוב ולרע יותר לסמוטריץ', מה שנקרא במהלכים שנתניהו ביקש ממנו לעשות. הוא אומר, יש לי הבטחת בחירות. מעבר להבטחת בחירות, אני רואה את זה בצורה גלובלית, אבל זה הכיוון, את הפרטים, אני אסגור בתוכנית הכלכלית הגדולה, שתהיה מה שנקרא קרוב להגשת התקציב. כרגע ניכרת טביעת אצבע ברורה של פקידי האוצר בחומר שיצא אתמול. אין ספק שרואים שם שלושה דברים, שנתניהו רוצה לפעול, שסמוטריץ' עובד על פי מה שפקידי האוצר עושים, ושפקידי האוצר הם אלה שאתמול ריסנו את הבקשות של נתניהו. תגיד לי עכשיו, בוא נעבור לנושא השני, מה עובר על המערכת הפוליטית? אני מבין את הספין של גנץ, לפיד והחבר'ה שרצו לנקות את עצמם מכישלון הבחירות ומנסים להפוך את ההגנה להתקפה, אבל ברדוגו,
זו ירידה טוטלית מהפסים ברמת השיח. מה לעזאזל קורה שם? תסביר לי, מה עובר על אנשים? אנשים איבדו את האחריות. קודם כל רמתם של האנשים והמקום שממנו הבאים, שים לב, חלק גדול, החל מאהוד ברק, שהחל במאבק, החל, הוא יהיה ארוך, במאמר היום בידיעות אחרונות, במאמר בעיניי על, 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 על גבול הטירוף, זו ממשלה חוקית, הוא אומר, אבל הפעילות שלה היא בלתי לגיטימית, ואני לא הבנתי מה ההבדל בין חוקית לבין לגיטימית, זאת אומרת, בעיניי זו אותה מילה, ואת אם היא חוקית, אז מה הפעולות שלה לא לגיטימיות, ואם היא חוקית אמיתית, אז הפעולות שלה לגיטימיות, ואם היא לא חוקית, אז גם הפעולות שלה לא לגיטימיות. אז תראה, אנשי הצבא שנכשלו פה, ובעצם גם מביאים איזה זרקור מאוד גדול על רמתם של ראשי הצבא. בואו, אני מאוד מודאג מהאירוע הזה, כשאני מקשיב לבני גנץ, שמדבר על מלחמת אחים, אני מקשיב ליאיר גולן, שמדבר על מרי אזרחי, ואני מדבר על בוגי אלון, שמדבר על פקודות... איציות לפקודות, איציות לפקודות, הוא קורא לשוטרים, לא לציית לפקודות. לא לציית לפקודות, אתה אומר, זה דרך אגב בדיוק כמו שכולם אומרים, שאיימן עודה היה הקודם שאמר את הדברים האלה. נכון. אז יש לנו פה סימן שאלה, אז יש את הניתוח הפוליטי הפשוט, שכל אחד מהם מסמל לעצמו איזושהי טריטוריה, גנץ מול יאיר לפיד, גולן מול אנשים של מרץ והשמאל הקיצוני, אבל טיפה יותר לעומק, אתה מבין שיש לנו פה בעיה מאוד גדולה בהבנת חוקי האזרחות וחוקי הריבון של המדינה, ובעיקר, תראה, אי אפשר להוציא את כל הדברים האלה ממערכת הבלהות וממסגרת הבלהות שראינו אצל אהרון ברק במוצאי שבת. זאת אומרת, האדמור הגדול הזה של גוש השמאל, האיש שמכונה, האיש החכם ביותר, היהודי החכם ביותר, בוא, אני מכיר בבית הכנסת שלי כמה יהודים לא פחות חכמים ממנו, האיש הזה מופיע במלוא עליבותו עם חרוזי רעל וטנקי, אז יש לנו בעיה מאוד מאוד גדולה של, אתה יודע, מה שווה הדמוקרטיה, אם אנחנו לא שולטים בה, ממש. ככה זה אומר השמאל. ממש ובעצם, כך. מה? לא, ממש כך, ממש אחד לאחד מה שאתה אומר. ולכן אנחנו, לכן האירוע פה הוא בכלל אירוע של קפיטול, זה בדיוק המסגרת, ניסיון הפיכה לא צלח באמצעים כאלה, לא צלח באמצעים משפטיים, עכשיו הוא הולך לצלוח באמצעים צבאיים, זו בעצם האמירה של בני גנץ. האמירה של בני גנץ, אני לא אתפלא, הוא מינה את הרצי הלוי, אם הוא יכל לתת לו פקודה לקחת טנקים ולעלות סביב הכנסת, הוא היה עולה, זאת אומרת, זו הפעולה הבאה. לכן דרך אגב אני בעד לשחרר את הרצי הלוי, הרצי הלוי נכנס למקום ממש לא טוב, לתקופה לא טובה, והוא מינוי פוליטי של חונטת הגנרלים של מדינת ישראל, שברוך השם עד עכשיו לא הצליחה בקלפי ולא הצליחה להשתלט על המערכת, אבל הוא שייך לחונטת הגנרלים, יחד עם כוכבי, שמשתחרר עכשיו ולוקח, תראה, הרמטכ"ל כוכבי לא מאמין בצה"ל, שי. בהחלט. למה הוא לא מאמין בצה"ל? הוא לרעיונות הפרידה שלו, יש לו חטיבה בצה"ל, חטיבה דובר צה"ל, והוא סוחר יועץ חיצוני כדי להתייעץ איתו. חטיבה עם חיילים שתפאר את הצבא היא להם דובר צה"ל. מזכיר לי רמטכ"ל אחר, גבי אשכנזי, גם לא היו יועצים. חיצוניים. ברור, הם לא מאמינים בצבא, הם לא מאמינים בצבא שלהם. יקירי. ודרך אגב, הצבא הוא לא דבר כל כך, הוא לא עבודה מאוד קשה, אני חייב להגיד לך, ככל שעובר הזמן, כי אם אתה יש לך זמן לכתוב ספר בתקופת היותך הרמטכ"ל, אז זאת אומרת, זה לא עבודה קשה, זה כמעט מ-80%, 60% משרה. כן, בדוגו, אני צריך לסיים עכשיו לצערי, השעון קורא לנו. נזכיר היום לכל הצופות והצופים שלנו, 6 בערב היום, בדוגו. לא, היום עברנו לשעה חדשה. נו, ספר. 8:45, מיד אחרי המהדורת החדשות. פריים טיים, נהדר. אז אנחנו מצפים למספר נפלא, כמו של הפטריוטים לפני יומיים, לא פחות. תודה. אני אצפה בזה בוודאות, ואני מניח שהייתי עוד הרבה הרבה מאוד מאות אלפים של צופים. היום רעיון מיוחד עם גדי אייזנקוט. נו. אז בכלל, אין שום אפשרות לוותר על המשדר הזה. פרדוגו, 8:45 היום, תענוג. תודה רבה, יקירי. תודה.